אוקיי, אז שלום לכולם, ואני היום אראה לכם איך לעלות FPS בקונטר. אוקיי, הסרטון הבא כנראה אני אראה איך להתקין קונפיג למי שלא יודע. ועכשיו, לבעלי נווידיה, שזה הכרטיס המסך. נכנסים בעצם לכאן, פשוט קליק ימיני, נווידיה קונטרול פאנל. ועכשיו, לכם יהיה את זה, אתם עושים use the adjective 3D image, קיצור השני. אוקיי, נכנסים לזה, נתקרא לי. כן, טוב. עכשיו, נכנסים לפה. פה יהיה לכם פרוס אוף, פרוס און, פרוס אוף. דקה. וגם פה אתם צריכים לעשות iFlife. חשוב מאוד. דקה. הנה קונטר סטרייק, סליחה. אני מבולבל. אז פה גם קונטר סטרייק, פה כאילו במקומות אחרים אין. גם פה הפורס אוף, בדיוק אותו דבר. וזהו, זה כל המדריך. קצר ויפה. עכשיו, יש שתי פקודות שלפחות אני מכיר, הכי קלות שיש, זה. בואו נראה לכם. אני כתבתי את זה גם. כתבתי את זה גם בפורום שהטוב ביותר בעולם. אין פורום יותר טוב מזה. הפורום הכי טוב בעולם. ועכשיו FPS. בשביל אחרי שאתם עושים את זה אתם שמים FPS מקס 99, ואחרי זה בשביל לראות אם זה יצא לכם, סליחה, CL show FPS 91. אוקיי, עוד משהו? לא, אין עוד משהו. טוב, עכשיו מקווה שאהבתם. רק נראה לי שאפשר לעשות את זה גם לרוב המשחקים, בגלל שבעצם יש פה גם קונטר סטרייק וגם עוד כל מיני דברים, אבל נראה לי אל תתפסו אותי על מילה. וזהו, נקווה שנהנתם, וביי ביי, נתראה בסרטון הבא.